תקשיבו טוב למה אני חותר פה. הרבה כאלה בוכים. בוכים הרבה חבר'ה. תשמע, אין לי חשק ללמוד. אין לי חשק ללמוד. תגיד לי, מה אתה עושה בימי שישי? אני? אני? כן, אתה. מה פתאום? אלא מי? בוא לפה מושון. שוק ראש העין. שוק ראש העין. מה אתה עושה שם קובנה? מה אתה עושה שם? מה אתה עושה בראש העין? לא שיש לי משהו נגד ראש העין, אני אוהב את ראש העין. אין לי שום דבר. אבל מה בחור ישיבה עושה בשוק? קניות? סידורים? סידורים? יש לך פה מלא סידורים, עבודת השם, הודיה, כוונת הלב, תפילת כל פה. להיות שמורות בכוונה. אני אמור את הסידור הזה כאן. תזכיר לי, הזמן שלא היה דפוס. אני אומר, אני מאוד אוהב, זה משהו מיוחד, כן. ספרדים, אתה יודע, כבר עשו מה, אתה יודע, ציורים בסידור, מה אתה יודע. אותיות ענק, אותיות ענק, אתה יודע. אני אומר, זה בסדר, אותיות ענק. אתה מדבר, אתה פתאום רואה בומבה שלו, דרמה, אז... כל ברכה, דפתי שמונה, זה בקיצור. שכנזים, לעקוב, שעבו, צדיק לא חייבת להיות שלמה. תסתפק במועט. תהיה למדן, תבין שזה היי. טוב. אחלה, אני אוהב את הסידור הזה. קיצור, רבותיי. יש בזה משהו אותנטי, אנשים לא מבטרים עליו, שיהיו איתו. טוב, בקיצור. רבו ישראל, מה אתה עושה סידורים? תגיד, אתה עושה סידורים, נכון? והם רוצים שהבית איפה אתה? אני? מתגלגלים. רוצה לטרמפ? הוא אומר, לאן אתה צריך? לאן שאתה נוסע, אחי? אני בא איתך, הוא בא אליו, לא בא איתך. רבותיי, אתם יודעים, אני אספר לכם סיפור. אספר לכם, הרב יאיר, שדיבר לפניי, הוא סיפר סיפור על המורה המלמד שצועק וכל זה. אני הכרתי משגיח, לא משגיח, רם בישיבה. חבר'ה, שאני בתור בחור בישיבה אמרתי לו, תעשה טובה, תעיף את החבר'ה האלה, הם מקלקלים פה את כולם. הוא אמר לי, תרגע. גלאזר, תרגע, תרגע, שתגדל, תבין. כל החבר'ה האלה שביקשנו שיעיף וכל זה, היו מבריחים רציניים. יש אחד, הולך בחוף, משנן משנה, הוא גר בקריית ארצות אצלנו. בן אדם עבר את כל המבחנים ברבנות, יודע הכל בעל, צדיק, יושב שם, ויש לו בית של תורה כזה גדול, והוא היה אחד השבבניקים הגדולים בישיבה. פעם שאלתי אותו, תגידי, מאיפה הסבלנות הזאת? הם שיגעו אותו בשיעור. והוא מבסורד, יושב עם קהילות יעקב, מבסורד, הוא מוציא צילום של קהילות יעקב, יושב, הוא לומד. והם רבים מכות לידו, כללות, בלגן, הוא כאילו סיין כאלה. עכשיו, באמצע מכות, מה אתה אומר פה על זה? מה אתה אומר פה? וזה בדיוק בסודיה שלכם, אתה יודע, בדיוק חצי נזק צרורות. הוא אמר לי משפט חבר'ה, תשמעו טוב. מלימונים עושים לימונדה. מתפוזים עושים מתפוזים. הם עכשיו לימונים. אתה לא יכול להפוך אותם לתפוזים. אין מה לעשות. אבל לימונדה אתה יכול לעשות. אני לקחתי את זה גם הלאה. לפי בחור אומר, אין לי חשק. למה אין לך חשק? מלימונים. הרי בן אדם שחי קדושה, מה הכוונה חי? שיש לו חברים קדושים, שיש לו חברים ירא שמיים. לא צריך עכשיו שיהיה לך חבר רב קוק. כן? שקודש קודשים. אלא מספיק חבר יראה שמיים נורמלי, שמה שמעניין אותו זה הצלחה בלימוד, זה שלו שאיפות, שלו כיוונים, אני לא מדבר על שבבניקים, זה פשיט.